החיים קשים, מסובך בזוגיות, יש בעיות עם הילדים בבית הספר, בבית, יש קושי בפרנסה. מה הפתרון? נומרולוגיה. נומרולוגיה היא תורה של מספרים, תורה של אותיות ותורה של גימטריה. כשתינוק נולד, מיד מתחבר השם שלו עם תאריך הלידה שלו. שם ותאריך, והם קובעים מה יהיה בחייו. כל חייו מוצפנים בשם ובתאריך הלידה. וכל מה שנותר לי זה לפענח מה מוצפן שם. אז למה דווקא אני? הידע שצברתי הן כמורה ומחנכת, הן כגרפולוגית, הן כנומרולוגית, ובנוסף לימודי פסיכולוגיה וקבלה ועוד נושאים רבים ושונים, הם התשובה לכל השאלות ששאלתם ולא ידעתם לענות. הנכם מוזמנים להיעזר בי, ואני מבטיחה לא לאכזב. הגעתי אל רות כדי לשאול שאלות שהטרידו אותי והעסיקו אותי, שאלות אישיות שלי. ישבתי אצלה מעל שעתיים. קיבלתי ניתוח והתבוננות מדהימים בי, בחיים שלי, המלצות, הצעות, שיעור לחיים. תודה רבה. נפגשתי עם רות לן מתוך סקרנות לראות דרך חדשה בכיוון המקצועי שלי. היא פרסה בפניי קלפי אימון, מאוד מרגש, מאוד עמוק, מאוד ממוקד, ותודה לך על כל הבוקר, פתח בפניי צוהר. רות עשתה לי אבחון מדויק מאוד, נגעה בכמה נקודות שרציתי לעבוד עליהן. הגעתי אליה לעבודת עומק יותר רצינית עם הקלפים Point of View. הצלחנו להגיע לתת מודע שלי דרך הקלפים, העלינו כל מיני סוגיות ודברים שאני רוצה לעבוד איתם, ואני עדיין עושה עבודה, מקווה לשפר את העסק שלי, מקווה להתקדם, ותודה לרות לן. אני הגעתי לרות לן עקב את זה שאני הייתי תקוע באיזשהו מקום בחיים והרגשתי שאני צריך לשנות משהו בעבודה שלי. היא פתחה לקלפים, היא עשתה לי מפה נומרולוגית. פתאום באמצע הרגשתי שדברים מתחילים לצוץ, דברים נפתחים, דברים מתחדשים, ופתאום התחלתי לחשוב אחרת, לעשות דברים אחרת, ובאמת כל החשיבה השיווקית שלי השתנתה, ומאז באמת הייתה לי פריצת דרך בעסק, ותודה רבה רות לן, הכל בזכותך.